יאללה, אמא מחוסנת, פעם ראשונה מאכילה. כל הכבוד. נו, היה שווה לעשות את הזריקות, אמא. בטח. היום אתה עושה עוד פעם. היום אתה יכול ללכת אפילו בלי תור. הם אומרים ש... אתמול הייתה הודעה שאיזה 1,000 זריקות בערב במדיקל סנטר נשאר. אלא, היא רוצה להרזק, שאתה הרזק, נו, כמו לא. מה היא נותנת לי טיוק את המכה לי על היד?